הבט ושמה. שיעור ד' ביקור. אמא, מצלצלים. שלום. בואו בבקשה. רבקה, בבקשה להכיר. אדון וייס, דוד מאמריקה. נעים מאוד. נעים מאוד. נא לשבת. אדון וייס, אתה מדבר עברית? אני מדבר קצת עברית. שלום רבקה, שלום ילדים. איפה אתם? דוד. אנחנו יושבים כאן עם אדון וייס. נא להכיר. בעלי, אדון וייס. נעים מאוד. מה להגיש? קפה? תה? או אולי כוס יין? אני מבקש כוס יין. בבקשה. הנה כוס יין. תודה. גם אני מבקשת יין. בבקשה. לחיים. שיעור ד' המשך. אתה מדבר עברית, אדוני? כן. אני מדבר עברית. את מאמריקה? לא. אני ממרוקו. את מדברת צרפתית? לא. אני לא מדברת צרפתית. איפה מדברים צרפתית? בצרפת. בבלגיה. אתם מדברים אנגלית? כן. אנחנו מאמריקה. בישראל מדברים עברית? כן. בישראל מדברים עברית. הן מדברות עברית? כן. הן מדברות עכשיו עברית. הבט ושמה. סוף השיעור.